אמרת שלדעתך הסופה הזו שהיא גדולה מאוד, באמת הראת לי הרבה אייקונים של הרבה תוכניות. עכשיו אני יודע איפה יש ארכיון של התוכניות שלנו באיראן. אמרת שלדעתך זה מגיע לרמה של השפעה על דרגים מדיניים והחלטות, כן? ככה? תראה, האורחים של התוכניות שלך זה לא אורחים לא מן העניין. יש להם קול ומשקל. והאמירות שלהם ביחס לתפקידים שהיה להם, זה לא בא ברגל. וככל הנראה בכל מדינה שיש לו מעטפת של ניתוחים מודיעיניים, הם לוקחים בחשבון את האמירות שלהם. כמה האמירות שלהם נכונות, כמה לא נכונות, כמה מתיישר עם אמירות של קבלת החלטות מאחורי הקלעים במדינת ישראל וקבינט ואמן וכולי, זה נושא בפני עצמו. אבל בסופו של דבר הם עוקבים אחרי זה והם לוקחים בחשבון את כל האמירות שלהם. כן. טוב, אני רק אגיד לך דבר אחד ונצפה בקטע. אתה אמרת בין אם זה נכון או אם זה לא נכון. הדברים שנאמרים כאן, יש הפתעה בשבילך. כל מה שנאמר כאן זה אמיתי לגמרי. טוב, זהו זה. כוכבית. לא התכוונתי שהם לא אמיתי, אלא התכוונתי להגיד. בדחתי, בסדר. שיהיה ברור לצופים. טוב, אז בוא נצפה בו, והיות וזה בלי סאונד, אז אנחנו נמשיך לדבר על רקע מה שאנחנו רואים. אני אבל לא רואה מאומה. עולה? הנה, בבקשה, בריק. תגיד לי, מה כתוב שם? מתרגמים את כל הנאמר בתוכנית שלך בנוגע לכור הגרעין באיראן, שהם בנו את זה מתחת לאדמה, ועכשיו הוא מעלה איזה דילמות וקושיות יש בשביל לתקוף את הגרעין האיראני של הרפובליקה האסלאמית. החלק שהוא מנתח איך דחינו את זה, ואם נתקוף אותו, איזה פגיעות מדינת ישראל מקבלת. טוב. שמע, נעצור פה. אני מבקש ממך משהו לפני שנעבור לנושא אחר. בוא נעשה איזו תוכנית עם קטעים, אם יש לך, תכין את זה. אם יש דברים מעניינים לשמוע מה הם אומרים, או האם הם מתדיינים ביניהם, אחר כך יש דיון אחרי שהם מקרינים אותנו? יש חלקים ברשות השידור. כן. מה שהבאתי לכם זה מערוץ טלגרם בשם כבוש מדיה. כבוש מדיה, אמרת כבוש מדיה. רשות השידור של הרפובליקה האסלאמית של איראן. גם מקרינה אותנו? גם מקרינה וגם מביא את המומחים שלהם לדבר על הנושאים האלה. אדוני, יש לי בקשה אליך. בפעם הבאה שאתה פה, תביא לי קצת את רשות השידור שלהם עם דיונים אחרים. לדעתי מרתק ביותר. טוב, אני מבין שאני כבר לא יכול להתגנב לאיראן ככה עם דרכון זר. מיד אני אעצר, כי עכשיו... אתה מתקבל שם בברכה. בברכה ישר לכלא. מה אני עושה שם? בכל רגע נתון אתה יכול לטוס לשם, אבל אף אחד לא מבטיח אם אתה יכול לצאת משם. בסדר, יאללה, אני לא טס לשם.